לפני דקות אחדות, מוטי פשחצקי, נס ציונה, ליגה א', נתניה, תחתית ליגת העל, מקום אחרון בליגת העל. ערב טוב, מרדכי. אז היה בשבת נגד הפועל חיפה, כזכור, רובן עטר פוטר אחרי אותו משחק. ורד, באגף הימני, מוצא עכשיו את הביתה הזאת של חמזה ברי, וזה מריקות בוז של הקהל הנתניאתי לגיא צרפתי מדקה 20. בתקופה של עטר לפחות ראית אגרסיביות, ראית רצון, היום גם את זה אתה לא רואה. והקהל יודע להבחין בזה. סמילאיניץ' עכשיו מגביע, ותראו את ההגבהה הזו. כך נראית העונה של מכבי נתניה. כך נראה המשחק היום של מכבי נתניה. סער לוי עכשיו, עם הביתה החופשית. מגביע פנימה לתוך הרחבה. אחרס! נס ציונה! מהממת את מכבי נתניה! אוי, הקבוצה הזאת מדרשתרת, מתחי לתחי! ואוהדי מכבי נתניה מוחאים לשחקנים של נס ציונה כפיים. שפל חדש, מוחאים כפיים ליריבה. המועדון הזה מתרסק לאט, לאט, לאט. ועכשיו הבלגן כאן חוגג. נס ציונה עם הזדמנות ראשונה אמיתית